מה את עושה פה? רוצה שתבואי. נשאר לישון, סבבה? סטנשק. יש דברים שאתה לא מספר לי? יש דברים שאני לא מספר לך, כי אני יודע שאתה לא רוצה לשמוע. חמוד. פשוט קצת מבלבל אותי. זה טוב, לא? אמא, מי זה האיש הזה? סתם. גם בקרוב תהיה לך אהבה גדולה. אני חושב שאתה ממש מוכן לזה. מה את עושה פה בכלל? כל הדבר הזה היה רעיון שלך. תמיד יהיו דברים כאלה, אבל נועב אחד השני תמיד. למה לך זה היה ברור שזה מה שאתה מעדיף? ואחרי זה, זו פשוט תחושה מדהימה. Like I do.